שלום גיימרים וברוכים הבאים לחודש נוסף של משחקים בחינם למנויי הפלייסטיישן פלוס, ואיזה חודש. המשחק הראשון שתקבלו הוא For Honor המצוין, משחק שזכה לביקורות מאוד חיוביות כשהוא יצא ומאז רק הלך והשתפר. המשחק יאפשר לכם לענות על השאלה מי ינצח בקרב, סמוראים, ויקינגים או אבירים. מדובר במשחק שידרוש מכם הרבה חשיבה אסטרטגית ומהירות תגובה. זה לא משחק שאפשר סתם להתפרע על הקונטרולר ולנצח. אז קדימה, זה הזמן להוריד אותו בחינם ולבדוק אם אתם הטובים ביותר. המשחק השני שתקבלו הוא משחק ההתגנבות המעולה היטמן, ואנחנו מדברים כאן על כל העונה הראשונה של המשחק. במקרה הלא סביר שאתם לא מכירים את המשחק, רק נספר לכם שאתם משחקים את סוכן 47 גלוח הראש שצריך בכל פעם לחסל מטרה מרושעת אחרת. המשחק מספק לכם עשרות דרכים שונות לבצע את המשימה שלכם, ואתם צריכים למצוא את הדרך היעילה והשקטה ביותר לבצע את החיסול. אבל חכו, לא סיימנו. אם לא אכפת לכם לחבר שוב את הפלייסטיישן 3 שלכם לטלוויזיה, החודש תקבלו את אחד המשחקים הטובים ביותר שיצאו לקונסולה הזו, Metal Gear Solid 4 Guns of the Patriots. אנחנו מדברים כאן על משחק שכתב ציונים מושלמים משלל מבקרים בכל העולם, ויאפשר לכם לשחק בתור Old Snake, שהוא בעצם Solid Snake זקן, במשימה האחרונה שלו. אל תפספסו. ואם בא לכם משחק קצת אחר, תוכלו להוריד בחינם גם את דייב קיק לפלייסטיישן 3, משחק מכות שמאפשר לכם לבצע רק שתי פעולות, דייב וקיק, והתוצאה היא קרבות קוראים מצחוק שנגמרים במכה אחת. זה אולי נשמע מטופש, וזה בהחלט מטופש, אבל מטופש טוב, כזה שיעביר לכם שעות עם חברים שלכם. המשחק אגב זמין בחינם גם לויטה. מה שעוד זמין לויטה הוא המשחק Gun House, סוג של Tower Defense משולב עם משחק פאזלים. ההצלחה שלכם בפתרון הפאזלים קובעת את עוצמת הנשקים שתקבלו בסיבוב הבא, שבו תדרשו להגן על הבית שלכם מגלים של אויבים. מדובר במשחק מאוד מאתגר, מאוד מענה, והי, חינם. ולסיום, משחק ויטה נוסף שתוכלו להוריד גם לפלייסטיישן 4 שלכם, שנקרא Rogue Aces, משחק יריות פשוט שיאפשר לכם להטיס מטוס ולהשמיד הכל. בתים, נוסעות מטוסים, כלי תעופה אחרים, כל דבר. אם בא לכם לנקות את הראש בסוף היום עם משחק פשוט וכיפי, Rogue Aces יספק לכם בדיוק את זה. וזהו, אלה המשחקים שתוכלו להוריד החודש בחינם מהפלוס. מקווים שתיהנו מהמשחקים, ונתראה בחודש הבא. For the players.